אנשי הצוות של בית היולדות בעיר קורסק שברוסיה עד עכשיו לא מאמינים למה שאירע שם בתחילת החודש. מוקדם בבוקר בפתח בית החולים התייצבה אישה הרה עם בטן ענקית וללא שום מסמכים רפואיים. היא לא הייתה במעקב רפואי ולא פנתה לשום רופא, וכמובן לא ידעה כמה עוברים היא נושאת בבטנה. כחצי שעה לאחר מכן החלו הצירים והתוצאה הכתה בתדהמה את אנשי חדר היולדות. Как пошли рождаться, один за одним. Ну, один, два, ну, три, я понимаю, но 10, этого просто не может быть. Все нормально, рождается один ребенок, доношенный. Смотрю, там еще ребенок. Опять скрываю пузырь, принимаем роды. Опять рождается второй нормальный, доношенный ребеночек. Опять живот большой. Смотрю, там третий род, и вы понимаете, так их было 10. 5 בנות ו5 бנים. זה סך היבול שקצרו בבית החולים ביום הבלתי נשכח ההוא. כל 10 הילדים יצאו בריאים ושלמים. Самому маленькому было 2500, остальные 3 килограмма, и 300, и 3200. Вы знаете, ну, всяко бывало в жизни, но такого... האמא הצעירה גם היא בריאה ושלמה, ובמצב רוח מרומם סיפרה שחלמה כל חייה על תינוק קטן וקיבלה לא 1 אלא 10. אירינה כבר הספיקה לתת שמות לילדיה, אבל עד עכשיו היא לא מצליחה לזכור איזה שם נתנה לאיזה ילד. Это Иришка, это Илюшка, это Наташа, а это Света. Или Наташа, а это Света. Счастье переполняет. Благодаря поддержке врачей. Врачи очень хорошие здесь в роддоме. Помогли мне. עם צבא הרקים הקולניים האלה, אירינה נחושה להתמודד בעזרת ארטילריה כבדה. ברחבי המחוז הוזעקו כבר כל הסבתות והדודות. עם זאת, ראש המשפחה עסוק כנראה בלהקל את הטראומה הנפשית שעברה עליו. האב ביקר בבית החולים רק פעם אחת, כשהגיע לברר איזו הפתעה הכינה לו אשתו. הידיעה על העשירייה גרמה לו כנראה להלם לא קטן, מאז איש לא ראה את האב הצעיר. Мы ему сообщили, что вот так женщина родила 10 детей. Он упал в обморок, и мы его долго не могли отходить. Это вот мой первый, самый старший, самый крупный, вес больше всех. А это самый крикливый. Крикливая я, то есть это девочка. Это мальчик. האם הטריה לא חוששת. היא עסוקה עתה בלחשב את גובה המענקים הממשלתיים שתקבל על התוספת הגדולה למשפחתה, ובינתיים כתבי עת רפואיים רבים הביעו עניין לא קטן בניסיון להבין איך בטן של אישה אחת הצליחה להכיל 10 תינוקות בריאים.